מושג מה החלום של השם. מה בדיוק המהלך של התפילה? מה הגדול של התפילה? מה אתה מספר לשם מה קרה פה? יש לי חולה בתוך ביתי, מה אתה מספר לו כבר? הרי הוא חיה אותו כל רגע ברגע, הוא יודע את המינון שלו פי מיליון, והוא יודע את הרי הוא עושה את המינון הזה. השם הוא רחום בחדר מדי. כמו שאדם חי, מה שהוא חי הוא לא מרגיש את עצמו, נכון? מה שהוא חי. וחי ברכות של התפילה זה גם כנגד האדם שהוא חי. מישהו מתפלל חי ברכות, הוא נקרא חי, מי שלא מתפלל חי ברכות, הוא לא נקרא חי. כיוון שהוא חוץ לחיים, כיוון שלא יודע מה המתכונת של החיים, הוא לא חיים. אתה יודע כמה שקר צריך להיות בעולם כדי להסתיר את האמת? כי האמת היא פשוטה לכולם, מצד השכל. אני שואל את השאלה אם זו אמת כזו פשוטה, למה אנשים לא מתייחסים אליה? העולם עכשיו הוא נמצא במצוקה עצומה, למה? תשמע, המשיח עומד להתגלות, והאמת עומד להתגלות, איך אני אחזיק מעמד? השקר מתחיל לפחד, החושר מתחיל לפחד. השקר שלי, תשמע, המשיח כבר הפרויקטור מגיע, מתקרב, אני החושר זה פרויקטור אדיר ונורא, לא יכול לומר אותו. מתחיל לגייס את כל הגיוסים שלו, תבוא, שקר, שקר, תבוא, תחזיק את השקר פה, עושה צו 8. יוצא עכשיו שמה שהשקר מתגבר, זה רק סימן לגילוי האמת פה. כי הוא מתחיל להתפזר. לכן צפה למשל, לכן צפה למשל. To the vision of the sea.